קרב ארטילרי משני הצדדים בחיפוי ובסיוע פעיל של מטוסים מצריים, מטוסי מיג 21 מצריים, ובניסיון למניעת ההתערבות הזאת מצד מטוסינו, בעיקר מיראז'ים וכן סקיוקים ופנטומים. נערך ברגעים האלה כאן בגזרת תעלת סואץ. המצרים מנסים לשבור את התריס שהקמנו בתוך הכוח המצרי, תריס שבאמצעותו עברנו לצד השני של התעלה. הם מרקטים ומפציצים ומתווכים את האזור ומנסים למנוע בעדינו להמשיך לעבור את התעלה ולנתק את הכוח שמצידו זה מן הצד השני. בשטח טנקים שורפים, עדות לקרבות שהתנהלו כאן בימים האחרונים. מכוניות מעלות עשן, מרביתן רוסיות, כאן בתוך מתחם. הליקופטר מצרי שרוף, לידו גוויותיהם של אנשי הקומנדו שנהרגו ועוד יוצאה ממנו. בשוחות עומדים טנקים מצריים שרופים. שוב הגענו למחנה מפקדה צבאית, שוב בתים מוערכים, גגות פח, הכל גדרי תיל מסביב. במשך היומיים האחרונים היו לנו קרבות קשים ביותר עם כוחות מצרים שהספיקו לארגן איזשהו קו הגנה. אנחנו שלשום השמדנו כ-80 טנקים, מאות חיילים, מאות תותחים. המצרים גילו התנגדות בהתחלה בכל קרב, בשעה, שעתיים הראשונות, אחרי זה הייתה בריחה. אתמול נלחמנו, השמדנו כ-30 טנקים שחלקם נעזבו, טנקים חדשים לגמרי, חבל שלא היו לי צוותים מתאימים, אחרת הטנקים יוכלו להמשיך יחד איתנו. השמדנו 2 בסיסי טילים, גם שלשום וגם היום, לכן אנחנו גם יכולים לראות שחיל האוויר כבר נותן לנו סיוע, נכנס פנימה בצורה חופשית.